של דוקטור מיכל אוחנה. דוקטור מיכל אוחנה כתבה את עבודת הדוקטורט שלה בנושא הגותו של רבי שמואל שאול שמואל סיררו, פרק בתולדות ההגות היהודית במרוקו. הרצאתה רבי חיים בליח. אני לא מצליחה להגיד את זה. הייתי די קרוב. הגות רבנית באלג'יריה הצרפתית, עוסקת בדמותו של רבה של עיריית למסן בין השנים 1868 ל-1919. מן החומר הנמצא ברשותנו נראה כי חכם זה היה חכם בעל ידיעות רחבות בהלכה, בהגות, בפילוסופיה ודקדוק, ברוחם של חכמי ספרד, זאת לצד היותו מעורה בהלכי הרוח של התקופה שהפיינו את הקהילות היהודות באלג'יריה בסוף המאה ה-19 וראשית המאה ה-20. בבקשה. תודה. אז ערב טוב, אני מיכל. כעיקרון התחום שלי זה פילוסופיה יהודית בדורות שאחרי הגירוש, התקופה הפחות זוהרת. את הימי כתבתי על סלוניקי, הרב מסלוניקי, ואת הימי על מרוקו. פה אתם רואים שאני קופצת בזמן ובאזור, התקדמתי למאה ה-19 וקצת זזתי ממרוקו לאלג'יריה. וזה במסגרת הבתים פרופסור צבי זוהר בפרויקט דעת המקום. הוא חוקר את התגובה ההלכתית של רבני אלג'יריה לתמורות המודרניות, ואני במסגרת הפרויקט הזה בודקת את ההגות שלהם. אז עכשיו אני עוסקת ברבי חיים בליח. מה שיצא, הבנתם למי אני מתכוונת. לא שמעתי? טוב, נתחיל. רבי חיים בליח חי בין השנים 1832-1919 וכיהן כרבה של העיר טלמסן שבאלג'יריה החל משנת 1868 ועד לפטירתו. בהרצאה זו אבקש להעמיד את הגותו כפי שהיא באה לידי ביטוי בפירושו לספרו של רבי רפאים אלנקאווה, שער קורא לשם, ואני מבקשת להעמיד את הגותו בהקשר כולל לזמנו ולמקומו. אלנקאווה, יליד ספרד במאה ה-14, כיהן כרבה של טלמסן, תפקיד אותו כאמור ממלא בליח מאות שנים אחריו. ספרו זה, שער כבוד השם, בו הוא משיב להשגותיו של הרמב"ן על הרמב"ם, לא זכה לדפוס, אולם קיומו היה ידוע לחכמי ישראל. בליח מתאר את השתוקקותם הרבה של רבני אלג'יריה, שמקובל בידם כי אלנקאווה הותיר אחריו חיבורים, להתוודע על אותם חיבורים. ציפייה זו אכן מתממשת בסופו של דבר, וחיבורו של אלנקאווה נחשף בפני רבני אלג'יריה. איך זה קורה? בליח מגולל את סיפור המעשה בהקדמה לפירושו. שני תלמידים של בליח שואלים את החוקר המדרש שלמה בובר, שנזכר לטובה וזוכה להרבה על ידי בליח, ומופיען כמי שכל כתבי היד בכל האוניברסיטאות מוכרים ילדו, האם נמצא חיבור בכתב יד לאלנקאווה? בובר משיב בחיוב, יש כתב יד הנושא את השם שער כבוד השם לאלנקאווה בספריית אוקספורד. בליח מעמד את דבריו של בובר עם עדותו של רבי חיים ויטל, כי אלנקאווה הותיר אחריו חיבור בשם שער כבוד השם. יופי. לאור המידע החדש, כי עותק של כתב היד נמצא בספריית אוקספורד, רבני אלג'יריה יוצרים קשר לממונה על כתבי היד בספרייה, ועלה שולח להם עותק מצולם של הספר. מכאן שרבני אלג'יריה ובליח בכללם, לא זו בלבד שמכירים את פועלו של בובר בחקר כתבי יד, ואת היכרותו עם אוספי כתבי יד הפזורים בספריות השונות ברחבי העולם, אלא הם אף נעזרים בו לצורך פתרון הקושייה שהטרידה אותם. איתור חיבורו של אלנקאווה. או אז, הם אינם מעסיסים ופועלים ליצירת קשר עם ספריית אוקספורד ומבקשים לקבל עותק מכתב היד המדובר. וואלה, אני לא זוכרת להגיד לך מתי זה קרה. הספר נכנס 1896, אם אני נוטה. לא, אם כבר 1906, אם אני זוכרת, נכון, נתפס. נתפס ב-1906, אז כנראה קצת כמה שנים קודם. בליח מוצא לנכון לפרש את ספרו זה של אלנקאווה משלוש סיבות, כפי שהוא מפרש בהקדמה לפירושו. שתי הסיבות הראשונות הן טריוויאליות. בליח מפרש את ספרו של אלנקאווה מאחר ודעותיהם של הרמב״ם ואלנקאווה מובאות בספר, מוזכרות בקיצור נמרץ, ועל כן יש מקום לבאר ולפרט אותם. הסיבה השלישית לעומת זאת ראויה לתשומת לב מיוחדת. בליח מציין כי ספרו זה של אלנקאווה קטן מאוד במימדיו, 18 דפים בלבד, ועל כן ישנו חשש כי במרוצת השנים יועבד בשנית. לפיכך, כתיבת פירוש לספר, שלמעשה סיבה להוצאה מחודשת של כתב היד, מהווה מעין הצלה לספר מפני שכחה נוספת. במילים אחרות, בליח בוחר במודע להביא לדפוס את כתב היד של אלנקאווה, במטרה למנוע את שקיעתו בתהום הנשייה פעם נוספת. מגמה מעין זו, היינו הבאה לדפוס של כתבי יד נשכחים, מתעוררת כבר במחצית הראשונה של המאה ה-19 על ידי משכילים מתונים בני מזרח אירופה, המביאים לדפוס כתבי יד שונים בכתבי עת.
תופעה זו מגיעה לסיעה עם הקמת חברת מגיצי נרדמים בפרוסיה בשנת 1861. חברה זו שמה לה למטרה להדפיס כתבי יד וספרים נדירים המצויים בספרות הגדולות. חברת מקיצי נרדמים גייסה כספים באמצעות דמי חתימה של חברים בכל קהילות ישראל, ובכלל זאת יהודי ארצות האסלאם. כך שתפוצות מפעלה של חברה זו הגיעה אף לארצות אלה. הרב שלמה בכור חוצין מבגדד, למשל, אוסף חותמים לחברה הזאת, ואחד מהחותמים שהוא מגיע זה הרב יוסף חיים, הבן איש חי לא פחות. עד נוסף לתופעת הוצאה לאור של כתבי יד וספרים נדירים מתעורר במרוקו, מה שהזכיר קודם פרופסור שטרית, כאשר הרב רפאל אהרון בן שמעון מקים את חברת דובב שפתי שנים ב-1890, אשר שמה לה למטרה להוציא לאור כתבים של חכמי מרוקו. סליחה, זה היה פרופסור בר תקווה. אם כן, נראה כי יש לראות את פעולתו של בלך בהוצאת ספרו של אלקאו על האור, לא רק כי פעולה יחידה עומדת בפני עצמה, אלא גם כחלק ממגמה כלל יהודית ההולכת ומתעצמת במהלך המאה ה-19, לפעול להוצאותם לאור של כתבי יד הפזורים בספרות השונות ובאוספים פרטיים. זאת ועוד. בלך לא מסתפק רק בהוצאת ספרו של אלקאו על האור, אלא הוא מוסיף וכותב את תולדותיו. עיון בדבריו אלו, היינו בסקירתו של בלך את תולדותיו של אנקאווה, מצביע על תופעה מעניינת המחזקת את ההצעה לראות את פעולתו של בלך בזיקה למפעליה של תנועת ההשכלה. בלך פותח את סקירתו אודות תולדותיו של אנקאווה בידיעות המקובלות בידינו. ידיעות מקובלות הכוונה מסורת שעוברת מדור לדור בעל פה. אנקאווה נמנה למהגרים מספרד בעקבות פרעות קוף נל א', לאחר שתי תחנות מעבר התיישב סופית בטלמסן. את דבריו אלו הוא חותם בציטוט מחיבור תורני קלאסי המעיד כי אביו של אנקאווה נהרג על קידוש השם, ספר עומר השכחה. לאחר סקירה אופיינית זו, המסתמכת על ידיעות המועברות מדור לדור ועל הספרות התורנית המקובלת, מספר בלך כי הוא פנה לשני עמיתיו, רבי יצחק מורלי ורבי יוסף אנקאווה מאלג'יר, בשאלה האם ידוע להם דבר על יחוסו של אנקאווה. הללו משיבים לו בצורה פשוטה. הם מעתיקים את דבריו שלא פחות של החוקר יום טוב צונץ, נמנה על מייסדי תנועת מדעי היהדות, בספרו ימי עולם המתארים את יחוסה וקורותיה של משפחת אנקאווה. בלך בעקבותיהם מצטט אף הוא בסקירתו את תולדותיו של אנקאווה את דבריו הארוכים של צונץ. אם כן, בלך איננו מהסס להסתייע במקורות שאינם נמנים על הספרות הרבנית הקלאסית. בזכות עמיתיו מאלג'יר הוא מתוודע לדבריו של צונץ ורואה בהם מקור לגיטימי לקבלת מידע לצד המקורות הרבניים הקלאסיים. יתרה מכך, ניתן לומר שעצם כתיבת הקדמה סוקרת את תולדות חייו של המחברת שספרו מוציאים לאור, היא מסמנת דפוס פעולתם של אנשי תנועת ההשכלה. הצעה זו לראות את פירושו של בלך לספר שער כבוד השם והוצאתו מחדש בזיקה לתנועת ההשכלה מתחזקת ביתר שאת לאור פעילותו של בלך כמשכיל עיר עברי בקרב בני קהילתו בטלמסן. ככלל, הפעילות המשכילית העברית בצפון אפריקה אימצה חלק מערכיה של התרבות הצרפתית ודחתה אחרים, את אותם ערכים שלא עלו בקנה אחד עם מסורת ישראל. מטרתם המיידית של חוגי ההשכלה העברית באלג'יריה, מעבר לכוונה החינוכית התרבותית, הייתה לחזק את שרידי החינוך היהודי, שנחלש מאוד מאז פרצום צו קרמיה וחוק ז'יל פרי שהסדיר את חובת החינוך הצרפתי בבתי ספר יסודיים. ניתן להבחין בשני דורות של משכילים באלג'יריה. הדור הראשון פעל בשנות ה-60 וה-70, והדור השני בשנות ה-80 וה-90. הדור הראשון מאופיין בפעילות משכילית אינדיבידואלית שהתנהלה בעיקרה דרך קירה בעיתונים ואף כתיבה בהם. בלך מאופיין כמי שפעל בדור הראשון והשני. יעקב גולדמן, שהוא משכיל ארץ ישראלי שמגיע במסגרת הטיולים שלו גם לטלמסן, מתאר את פעילותו המשכילית עברית של בלך בשנות ה-90. גולדמן מבקר באלג'יריה ומתאר את התרשמותו מהקהילות השונות בעיתונים הצפירה והמליץ. הוא מציין לטובה את התרשמותו מקהילת טלמסן, בה מצא עמיתים הבקיאים בכללי השפה והדקדוק לשוחח עמם בעברית, כתבי עת עבריים וחוגי לומדים להרחבת הדת. עוד מוסיף גולדמן כי בני טלמסן אינם מאמינים בניסים המיוחסים לרבני המקום ומתנערים מחישובי גיאומטריות. גולדמן תולה את כל המעלות הנהדרות הללו בדענה של העיר, הלא בלך הדואג לחינוכה מישר. הוא אומר ואמצא כי הכל הולך אחרי הראש. מצאתי כי דען העיר, כל התארים הרגילים, חיים בלך, הנה חכם גדול בכל אלפי המדע, יודע ומבין כל דבר לאשורו, מדקדק נפלא דרשן, והכל לפי רוח הזמן. בירותו כי יש לפניו אוזניים קשובות. עוד אדם גולדמן להקים בטלמסן חברה להגברת לימוד על מקצועות העבריים והפצת ההשכלה. הם בוחרים לקרוא לחברה בית יעקב על שמו ולמורת ירוחו. בלכף עומד בקשרי ידידות והחלפת דעות עם ידידו רבי יצחק מורלי, אותו אחד שציצט לו את צולט והוא גם כותב לו השגות והסכמה על הספר. רבי יצחק מורלי נמנה על חוגי המשכלים של אלג'יר.
מראלי מתעניין בהשכלה עברית ובעיתונות עברית, ואף כתב בעצמו בגיליונות הראשונים של העיתון העברי יהודי בית ישראל. מראלי שאף, אם כי ללא הצלחה, ללמוד בבית המדרש לרבנים בפריס ולקבל הכשרה ומשרה של רב מטעם הממשלה הצרפתית. הוא הצליח לרכז את כל תלמידי התורה שפעלו בעירו למסד חינוכי יהודי עברי אחד, ובתחילת שנות ה-20 כך מקבל עצמת החסות על המפעל הזה וממנה אותו לאחראי למקצועות העבריים. מראלי אף מקדיש עצמו לחקר מסורת השירה העברית ומסורת התפילה של יהודי אלג'יריה, וכבר בשנת 1897, עוד לפני שבלך מפרסם את הפירוש שלו לשאר כבוד השם, הוא פרסם דרך חברת מקיצי נרדמים, שסיפרתי עליה, את שיריהם של הריבש והרשפץ מרבני אלג'יר במאה 14-15, ומראלי אף חוטא בכתיבה בעצמו, קודש, שבח, קינות, ואחר כך אנחנו נראה גם דברים יותר מודרניים. לאור האמור לעיל, נראה אם כן כי יש מקום להעריך את פועלו של בלך בהוצאתו לאור את ספרו של אנקאווה, גם בהקשר להכרתו ופעילותו המשכלית עברית. עכשיו, תיאור של בלך כמשכיל עברי באלג'יריה זה לא חדש. זה מצוי בספרות, פרופסור שטרית במאמר שלו על ההשכלה העברית בצפון אפריקה מתייחס אליו. מה שאני מבקשת לחדש פה זה שגם החיבור הזה לספר שהוא קלאסי של ימי הביניים, גם אותו אפשר לראות כחלק מפעילות המשכילית שלו, כי אנחנו רואים איך שזה משתלב בעשייה הכללית. ומן הצורה אל התוכן. בלך בוחר לפרש ספר העוסק במוקדי הפולמוס העיקריים של ימי הביניים. לפיכך, בפירושו, הוא מתייחס למספר סוגיות שההגות היהודית הספרדית בימי הביניים ובשלהי ימי הביניים נזדקקה להם באופן קבוע. בלך סוקר בפירוט ובהרחבה את דעתם של המפרשים השונים ומגלה בקיאות רבה בספרות ההגות היהודית ספרדית. הוא מביא שם ציטוטים מאבן עזרא, רמב״ם, קרסקס, אברבנאל, רלב"ג, אבן חביב, הכל זורם, הכל נמצא בספרייה. לעתים הוא מנסה לפשר בין הדעות השונות ולפעמים הוא מציע את פרשנותו שלו. מובן הדבר כי פירוש לספר הנכתב בימי הביניים מצריך ואולי אפילו מחייב התייחסות למפרשים בני אותה התקופה, בני ימי הביניים. אולם ניתן היה לשער כי פרשל בין המחצית השנייה של המאה ה-19 בבואו לדון באותן סוגיות יביא עמו ערך מוסף, רובד נוסף המציג ומשקף את השינויים וההתפתחויות שחלו מאז בהגות היהודית בדיון באותן סוגיות. והלא ההגות היהודית מאז ימי הביניים התמודדה עם מספר תנועות רעיונות מבית ומחוץ, החל מהרנסס האיטלקי, דרך תנועת החסידות וההתנגדות, וכלה במאות ה-18-19 המזמנות להגות היהודית את אתגר ההתמודדות עם עידן הנאורות הגרמנית. התמודדות המצמיחה תגובות כדוגמת תנועת ההשכלה היהודית, הרפורמה והאורתודוקסיה. אם נבחן את הגותם של אנשי תנועת ההשכלה בני מערב ומזרח אירופה, שהם קבוצת היחס לבחינת הגותו של בלך, מאחר וגם הוא נחשב במובן כזה או אחר כמשכיל עברי, נראה כי הם בקיאים אם מכלי ראשון ואם מכלי שני, בספרות הפילוסופית והמחקרית מדעית משלהי ימי הביניים ועד הימים שלהם. הם מעיינים בכתביהם של שפינוזה, הובס, דקארט, לוק, למלט, רוסו, קאנס וכל האחרים. ביצירותיהם הם מתמודדים עם מאפייני התקופה, היינו עם התורות החדשות בהם אוחזים אותם פילוסופים, המתודות שהציעו, הספקות שהטילו ועולם הערכים שחידשו. ההוגים היהודים הנמנים על אישי תנועת ההשכלה מציעים טווח של תגובות להומניזם האירופאי ולמחקר המדעי המתרחב. הם בוחרים לאמת את התפיסות הפילוסופיות החדשות, אם באופן חלקי ואם באופן מלא, מודדים את המחקר המדעי בכל תחומי החיים ומפרשים את התורה ומצוותיה לאור ערכי ההומניזם. כמה דוגמאות. למשל, רבי נפתלי הרץ ויזל, בפרסומו את החוברת דברי שלום ואמת, מגן על כתב הסובלנות של הקיסר יוזף השני, המחייב את הקהילה היהודית בתיקונים מסוימים בתחום החינוך, ומוצא לזאת סימוכים תורניים. מנדלסון הידוע, בתרגומה לתורה לגרמנית, מנסה לקרב את ערכיה של תנועת ההשכלה לקהל הרחב. שלמה מימון מפרש את מורה נבוכים לרמב״ם ברוח הפילוסופיה המודרנית. רנק בספרו מורה נבוכי הזמן מנסה להתאים בין המקורות הסמכותיים של היהדות למיטב ההישגים של הפילוסופיה הכללית בת זמנו. שדל, בעבור שדל המפגש הזה שבין מחקר הומניסטי לעניין תורני זה חלק מהמסורת האיטלקית המפוארת. ריבל מבקש לחיות את התרבות הלאומית ואורך החיים הדתי תוך כדי ניקה מתרבות הסביבה ושמירה לאיכול הדתי הלאומי, והרש"ר הירש ביקש למצוא התאמה בין עולמה של היהדות להומניזם באמצעות פירוש ההלכה. אחרים לעומת זאת הרחיקו לכת בבקשם תיקונים בדת היהודית ופירושה לאור התרבות הכללית עד לכדי הקמת התנועה הרפורמית, דוגמת שמואל הולדן ואברהם גייגר או התנועה השמרנית זכריה פרנקל וצבי גרץ. האורתודוקסיה החרדית אף היא מתמודדת עם אתגרי העת החדשה ושמה לה למטרה להילחם בתופעת הרפורמה ולהסתגר מפני חדירת השפעתה של התרבות המודרנית הן באורח החיים והן בהשפעות הרעיוניות.
לנוכח האתגר שהציב את תנועת ההשכלה, התעורר צורך להוכיח שלימוד התורה ומצוותיה מהווים אלטרנטיבה מלאה ומשכנעת לדרכה המדעית ואידיאליסטית מוצרית של תנועת ההשכלה, וכי ההלכה עומדת במבחן המוסריות ועושר אינטלקטואלי. כך למשל, המלבים בחיבוריו השונים מבקש להציע חלופה תורנית מסורתית רציונלית לפרשנות המדעית למקרא ולמדרשי חז"ל. רבי ישראל מסלנט מבקש לחתור להגשמה אידיאלית של הישות הדתית, ואסכולת בריסק לעומת זאת מחפשת השלמות הדתית במישור העיוני של לימוד התורה. אז אנחנו רואים שההוגים היהודיים באירופה, אל מול אתגרי המודרנה, אל מול עולם הערכים החדש, אל מול הפילוסופיות, יש טווח של תגובות החל מתנועת ההשכלה, דרך רפורמים ועד חרדים. יש טווח של תגובות. בואו נראה איך בלך שלנו מגיב לעולם הערכים החדש. מגיב, לא מגיב. הגותו של בלך לעומת זאת לא מציבה תגובה לאתגרי העת החדשה. פירושו של בלך לסוגיות הפילוסופיות הנידונות השונות נראה כהמשך ישיר לפולמוסים הבוערים של ימי הביניים, כאילו לא עברו מאז מאות בשנים. כאילו ההגות היהודית של המאות ה-18-19 לא דנה בסוגיות אלו ממש, בזיקה ישירה לתורות הפילוסופיות החדשות המנשבות בעולם. בניסיונו לפרש את דבריהם של פרשני ימי הביניים ובהצעתו את שיטתו שלו, לא ניכרת כל פרספקטיבה חדשה בת העת החדשה או התמודדות עם רעיונותיה, כפי שההוגים שנמנו לעיל התמודדו עמה או הגיבו לה. הצעותיו של בלך נראות כשל כל הוגי ימי ביניים מאחר. משל בלך איננו בין המחצית השנייה של המאה ה-19. במילים אחרות, המעין מפירושו של בלך יכול לטעות על נקלה ולחשוב שבעל הפירוש הינו בין המאה ה-15-16. אני אישית הרגשתי שכאילו נסעתי בזמן. כאילו שאני עדיין קורא טקסט מהתקופה הקלאסית שאני עוסקת בשלי, שזה המאה ה-15-16. איך יכול להיות שעדיין מתמודד עם אותם מדלים של תפיסת עולם של גלגלים, של אריסטו, של ארבעת היסודות שמרכיבים את העולם? הייתי בלם, כאילו חשבתי שאני קוראת ספרים שאני רגילה, של המאה ה-15-16, לא של המאה ה-19. מן הראוי להציין כי לאורך פירושו, בלך מזכיר שלושה פירושים של פרשנים יהודים בני העת החדשה. הוא מזכיר את פירוש אל אברהם לרבי אברהם לאי בלשיק, מסתיים בפרשנותו של המלבים, ומצטט ארוכות מדברי רבי פנחס אליהו בן מאיר, בעל ספר הברית. ספר הברית זה ספר מאוד מעניין, נכתב באירופה, זה מעין אנציקלופדיה למדעי הטבע. עדכני לזמנו אגב. נראה כי בעקבות היכרותו זו עם חיבור ספר הברית, מתוודע בלך גם לתורותיהם של קופרניקוס ותיכו ברה, אשר הפריחו את שיטתו של תלמי האוחזת במודל הגיאוצנטרי, על יד בסיסו הרהוגי ימי הביניים, וטענו כי כדור השמש הוא שנה, כי כדור הארץ הוא שנע מסביב לשמש. יתרה מכך, נראה כי בלך הפנים את החידוש שבתורה הזאת, את השינוי מהמודל הרגיל, או לפחות הכיר בכך שהתורה הזאת עומדת בסתירה מוחלת לתפיסה הרווחת של ימי הביניים. אף על פי כן, למרות הזכורה ושלושת החיבורים הנזכרים לעיל, ולמרות הכרותו עם תורותיהם של קופרניקוס, בכלל הוגות ימי ביניימית לא יצא. היעדר התייחסות זו לפילוסופיות החדשות ולעולם הערכים שמציעה התרבות האירופאית, ואפילו היעדר התייחסות להגות היהודית של המאות ה-18-19 שצמחה במערב אירופה ובמזרחה, ומציעה התמודדות עם אותן פילוסופיות חדשות ועם אותם עולם ערכים, בולטת ביתר סט, ההיעדרות הזאת בולטת ביתר סט לאור העובדה שבלך עצמו מתגורר ופועל באלג'יריה, נתונה בכיבוש צרפתי, החל משנות ה-30 של המאה ה-19, עת בלך נולד. הוא לא גר על באיזשהו חור שלא הגיע אליו המודרנה. קהילת ילדי אלג'יריה נתונות כעת להשפעה ישירה של התרבות הצרפתית ולשונה, כך שבלך מתוודע באופן בלתי אמצעי לתמורות העת החדשה. השלטון הצרפתי, מבשרה של המודרניזציה באלג'יריה, מביא עמו את שלל הבשורות החדשות. תפיסה אוניברסלית של המין האנושי, אהבת האדם באשר הוא אדם, קידומו על פי כישוריו, ידיעותיו ויוזמותיו, עליונות התבונה והצדק על פני אמונות תפלות, הרחבת הידע האנושי, שלטון חוק, מנהל תקין. תמורות משמעותיות מתחוללות בכל היבטי החיים של הקהילה היהודית באלג'יריה, כדוגמת ארגון הקהילה, מוסדות חינוך ומדע האזרחי של יהודי אלג'יריה. כך למשל, בשנים הראשונות שלאחר הכיבוש, רוב ההורים היהודים המשיכו לשלוח את בניהם למדרש המסורתי, ואך בודדים רשמו את ילדיהם למוסדות החינוך הצרפתי. עם הקמת הקונסיסטוארים ב-1845, תהליך הפנייה לחינוך הצרפתי הואץ. האחריות לחינוך היהודי הוטלה על הקונסיסטוארים, ובעקבות פעולתם השתנו פני החינוך היהודי באלג'יריה. בתי המדרש המסורתיים נסגרו, ובמקומם הוקמו תלמידי תורה במתכונת חדשה. בשנות ה-60 של המאה ה-19 החלו תלמידים יהודים לנהור אל בתי הספר הצרפתיים, וביתר שאת לאחר פרסום צו קרמיה וחוק ז'ל פרי. השפעה לתרבות הצרפתית מחלחלת אל כל שכבות הציבור. כך למשל, הרב גדעון עטר, רבה הראשי של קונסטנטין בשנים 49-62, של המאה ה-19 כמובן, מטיף להפצת התרבות הצרפתית על מנת
על מגוון ערכיה. בדברים שנשא בפני הציבור, הצהיר כי המהלכים השונים בארגונם מחדש של מוסדות הקהילה והחינוך נועדו, אני מצטטת, לחבב עליכם את הקדמה הנבונה ואת התרבות האמיתית. אין תורה בלא תרבות. על כן בל נשכח כי עליכם להדריך את עצמכם להידבק במנהגים ובאורחות החיים של בני ארצכם ולהתקרב לצרפת מולדתכם המעוללה. הרב גדעון נטר, נטר. עוד רגע, חכה. זו דוגמה אחת, אז אני מביאה רב אחרת, הרב מורלי, אלג'יראי בטאבו. ההזדהות עם הערכים הצרפתיים הייתה לחלק משמעותי אף בזהותו העצמית של רבי יצחק מורלי. אמו עומד בלך כאמור בקשר ישיר, אבל הדבר בא לידי ביטוי במגוון שיריו. כך למשל, קובץ שיריו עת מלחמה ועת שלום נכתב בעקבות מלחמת העולם הראשונה, והוא כולל מספר שירים בהם מורלי מייחל לניצחונה של צרפת. עם ניצחונן של מדינות ההסכמה הוא מחבר מספר שירי ניצחון, ובין שיריו נמצא שיר שנכתב לפי מנגינת ההמנון הצרפתי, ושיר אחר הוא מוקדש לזכר היהודים שנלחמו ונפלו במלחמה. עם שאלה זו, האם ניתן להזדהות כיהודים מבלי לפגוע בזהות הלאומית צרפתית המושתתת על ערכים אוניברסליים, התמודדה כבר אינטליגנציה יהודית בצרפת עצמה, וביתר סט לאחר פרשת דרייפוס ב-1895, דוגמת רבי יוסף סלבדור, אליהו בן המוזג, שאומנם לא היה צרפתי אבל כתב בצרפתית, ברינר לזר ואדמון פלג. עקורותו של בלך היא מפעלה של תנועת ההשכלה העברית המאמצת באופן מלא או חלקי את הערכים והשיטות שהתרבות הכללית מציעה, מדגישה ומבליטה אף היא את היעדרותה של פרשנות העומדת בזיקה לתורות הפילוסופיות החדשות ולעולם הערכים החדש, בין אם בקבלה מוחלטת או סלקטיבית ובין אם בתחייה. דווקא מה שסרדדתי מקודם אותו כמשכיל עברי, דווקא זה מחדד את השאלה איך זה שאתה יכול להיות שאתה לא מתמודד עם אותם סוגיות שהעמיתים שלך בני זמנך או דור קודם על דפי עיתונים מנהלים פולמוס, עיתונים שאתה קורא. מה? המסקנה, אני לא מסכים. עוד הפעם? המסקנה, אני לא מסכים. נגיע גם לזה. על את הפעילות המשכילית שלי אי אפשר להכחיש, אבל אנחנו נגיע, אני מציגה שאלה, תשובה אין לי. עוד רגע. ניתן לשער כי בלך ידע לקרוא בצרפתית, אחרת לא היה יכול לקיים בתפקיד רשמי. אם כן, האם לא התוודע על הרעיונות החדשים המלכים בצרפת? ואף אם לא ידע לקרוא צרפתית ולא הגיע לידיו ספרות מקור צרפתית, יכול היה להתרשם מן הפילוסופיות החדשות כפי שהן באו לידי ביטוי בספרות העברית המשכלית ואף הרבנית. יתרה מכך, החיים עצמם תחת הכיבוש הצרפתי מנהו ומנכיחים את עולם הערכים וזהות החדש באופן שלא ניתן להתחמק ממנו. מכאן נראה כי בלך הכיר ולו באופן חלקי את התמורות הרעיוניות שהתרגשו בעת החדשה. אם כן, מדוע לא ניכרת כל התמודדות עם יפני העת החדשה, בפירושו לספר כבוד השם, בין אם בקבלה של אותם תפיסות וערכים ובין אם בדחייתם? גם אם אנחנו באים לערער על זה, על זה שהוא משכיל, אוקיי, אבל תגיב, תתנגד, כמו האורתודוקסיה החרדית. אז אני חושבת שלאור התיאור שלו, הבקיאות שלו בקריאה בספרים, אפשר לראות שהוא מכיר את זה. לא, אבל הוא קורא עיתונות, הוא קורא עיתונית עברית. הגות? עדות של יעקב גולדמן, הוא חיפש בדרות בצפון אפריקה. מישהו כלבבו, והוא היה עדותו שקולה כ-100 עדים. בוא נמשיך. תראה איך הוא מכיר בעצמו את עולם הערכים החדש. גם אם הוא לא מכיר את ההתמודדות של הרבנים שציינתי, אגב, בספר הברית שהוא קרא ממנו ומצטט ממנו בפירוש לכבוד השם, ספר הברית הזה מביא בארוכה דברים של שלמה מימון. אז הנה, אתה מכיר דברים של שלמה מימון. אבל בוא נראה, גם אם אתה לא מכיר איך היהודים באירופה מתמודדים, אתה עכשיו ניצב מול ערכים חדשים שמציב השלטון הצרפתי. אתה לא מגיב. תקבל או תדחה, אין לי בעיה, אבל תגיב. ובוא נראה שהוא מכיר את סדר החיים החדש, דוגמה. ואחרי מדבריו של בלך עצמו עולה, כי הוא מודע לעולם הערכים החדש שמציעה התרבות המערבית. במסגרת ניסיונו להוכיח את הטענה כי עם ישראל נתון להשגחת האל וכי חוקי הטבע כרוכים במעשיהם, הוא מעלה את הטיעון הבא. בזמננו, אומות העולם מתפארות בהתקדמות מדעית, באחוות העמים ובאהבת האדם באשר הוא, ללא הבדל גזע, דת ומין, עד כדי כך שאסרו בחוק את העבדות. הוא יודע מה קורה בעולם. אולם במקביל, טוען בלך, האנטישמיות עולה ופורחת. מאמרים אנטישמיים מתפרסמים בעיתונים ומתירים את דמנו וכספנו. אם כן, הוא שואל, כיצד ניתן ליישב ביחד את אהבת האדם ואחוות העמים המתעצמות בימים אלו עם האנטישמיות הגואה? ורעילו תופעות סותרות?
מכאן הוא משיב שאין זו אלא השגחה אלוהית, הטבע נהפך עלינו לרעה בעקבות זאת שעזבנו את דבר האל. אם כן, בלך מעריך את ערכי אהבת האדם ואחוות האבים הפורחות בזמננו, והוא מכיר אותם, כתופעות טבעיות ועולמות את זמננו. האנטישמיות לעומתן היא היוצא דופן, היא הפך הטבע שסביב עלינו האל לרעה בעקבות נדישת תורתו. ואף על פי היכרותו עם עולם הערכים החדש שמציעה התרבות האירופאית, עיון בדברה בסוגיות השונות מעלה כי הוא מתמודד עם טענת הפילוסופים הלא יהודיים דאז, היינו של ימי הביניים. הוא מפרש את היהדות לאור וכנגד התפיסה הפילוסופית הימי הביניימית. כך למשל, בסוגיית שלמות האדם, בלך מתעמת עם התפיסה האריסטוטלית כי שלמות האדם כרוכה בהשגתו השכלית בלבד של האדם, הוצאה של השכל מבכוח לבפועל, קלאסיקה אריסטוטלית ידועה, ולא עם תפיסות פילוסופיות בנות זמנו העוסקות אף הן בסוגיה זו. כך שמבחינת תוכנית ואף טרמינולוגית, ניתן להפין את בלך כממשיך המסורת הספרדית בדבר החקירה הפילוסופית בסוגיות המדברות, יותר מאשר ניתן להפינו כבן המחצית השנייה של המאה ה-19. יחד עם זאת, מסקנותיו העולות מבירור באותן סוגיות, למשל סוגיית שלמות האדם, למשל סוגיית הנהגת העולם הטבע, המסקנות עולות מדיון בסוגיות האלה בהחלט עולות בקנה אחד עם התפיסה המשכלית המתונה. למה אני מתכוונת? מהלך הבירור עצמו, המקורות שעליו הוא נשען, שיטת הדיון היא של פרשני ימי הביניים. אבל המסקנות עצמם אליהן מגיע בלך ואליהן הגיעו הפוגעי ימי הביניים, מסקנות כגון, הכרה בכך כי העולם בכללו מתנהל על דרך הכותב ולכן יש ניסיון לצמצם את קיומם של מעשי הניסים למינימום הכרחי, מסקנה שהיא יחס ביקורתי לאגדות חז"ל ולמסורות שוברות מדור לדור, הכרה בכך כי לימוד החוכמות החיצוניות מהווה אמצעי ראשון במעלה לשלמות האדם, מסקנות אלה, אליהן הגיעו פרשני ימי הביניים ואליהן מגיע גם בלך עצמו, בהחלט יכולות להתקבל ולהתפרש כפרשנות משכלית מתונה. אולי ניתן להציע, ואני מסכמת, אולי ניתן להציע כי בלך איננו חש שהוא נזקק לכלים הוגים ורעיונות של בני העת החדשה, כאשר עומדת לרשותו מסורת יהודית ספרדית פילוסופית. ואף על פי כן, לא שרה לחלוטין עוצמת השאלה, כיצד ייתכן שעקבות התכנים של הגות העת החדשה נעדרים כמעט לחלוטין, והלא היה ניתן להוסיפה כנדבך נוסף לאותה מסורת ספרדית פילוסופית. תודה רבה לדוקטור מיכל אוחנה. יש לנו זמן לשאלות. כן, כן, בבקשה. מה שאמרת מאוד סקרן אותי, כי אותו רב מאיר שפרסם, פרסם ספר באותם שנים על הרב אפרים אלקאו בצרפת. אבל אני יכול אפילו להמשיך לומר לך שלמעשה הוא לא היה לו הרבה זמן עליו. והסוף של הספר הקדיש את הספר, למעשה רוב הספר מוקדש ליהודי טלמסן, עד כמה היו מבגרים, עד כמה היו ברברים, זה הרב שלהם. והדבר מאוד מעניין שהוא היה הרב זה, הוא מחפש חומר על הרב הזה, בשעה שבעירו... לא, הוא לא מחפש חומר על הרב הקרבה, הוא מחפש ספר. אבל שהוא לא מזכיר, זה מרתק. איך הוא לא מזכיר? חיבור שהתפרסם בעירו על הרב הרשמי של עירו. מה זה אומר אבל על מערכת היחסים בין שניהם? זה דבר מאוד מעניין, כן? זה מזכיר מה ששמענו אתמול על קונסטנטין, על... היחסים היו מאוד מאוד גרועים. ונכון, בין הרב הרשמי... לבין הרב המסורתי. לרב המסורתי. אבל זה כי, נאמר, זה באותן שנים ממש, כן, שני רבנים של אותה עיר כותבים על אותה אישיות. זה מרתק. כן, שאלות נוספות? שאלה בקשר לטוניס. כן. מה אתה מקווה בדין הגדול?
היה בדין רגיל ובדין גדול, או בדין גדול בגלל שהיה אישה עם זקנים? בגלל שמה? היה בדין גדול ובדין רגיל, או זה בדין הגדול, זה משהו. היה את בית הדין הגדול בתוניס, ששימש גם את תושבי העיר תוניס, אבל גם שימש כבית דין לליבון עניינים שנדונו על ידי הדיינים בקהילות האחרות, ואם הם התקשו בהם, אז הם העבירו את זה לבית הדין. כן, ממש להעבירו. ממש למד להרצה השאלה. אני תלתי לעצמי, פרופסור אמר שזה אחד הדברים שעומדים אחורי השאלה שלך. בעניין הזה של השאלה, אני יודע שבמרוקו באמת הדין לעיבורים. לגבי תוניס, התשובה מורכבת. כפי שאמרתי, ב-1898 יש יוצא צו של הבית שמורה על ארגונו מחדש של בית הדין הרבני הגדול. בצו הזה נכתב בין השאר שיש פה כל הזה... כלומר, בית הדין של תוניס, אותו בית הדין של העיר, ישמש גם בבית דין לכל כלל האוכלוסייה של המדינה. ונכתב בצו הבית הזה שהוא ישמש גם כבית דין לערעורים. אבל... והיו ערעורים בפועל. אבל, אוקיי, אני הזכרתי את... את פיקס בית הדין הרבנים יש לנו לשנים 1906 עד 1908, את הפיקס של בית הדין הזה, שבעצם אנחנו מדברים על איזה 18 שנים לאחר מכן, אני לא מצאתי שם שום עדות לכך שהוא שימש כבית דין לערעורים, אלא רק כמימים ימימה... זה תורה פשוט, צריך בדין הגדול כתורה פשוט. כן, ממש כמימים ימימה, רק דן בדברים שהדיינים בקהילות הקטנות יותר חשוב לדון בהם. זאת אומרת שלהלכה הוא אמור להיות בית דין לערעורים, בפועל הוא לא... עכשיו, נקודה נוספת, מה שאתה אמרת, שזה חמור מאוד, שהרבנים עיוותו את הדין בגלל הבית. לא, זה לא הם עיוותו את הדין. אתה אמרת. לא, הם לא עיוותו. אמרת שהבי התערב... לא הבי, הקייד היהודים אמרתי. זה הקייד, סליחה, הקייד היהודי. הקייד היהודי. כן, זה אני מתכוון הקייד היהודי, הקייד. איך הרבנים יכולים להתמודד עם זה? הקייד היהודי, אני אצליח, אפשר לקרוא, הזכרתי את כתב יד שמלה, שפורסם... שאלה אם הוא אמין. זאת השאלה. העניין הוא... אומנם, נחידה מתאר את הקייד היהודים כבאמת... שודד, פותח ראשי. הם היו כאלה. אבל הרבנים שהתקופו לעבד דין. כן, כן. אף לא אחד לא התקומם. רגע. תקרא את... הם בהחלט. אפשר לקרוא את כתב יד שמלה, יש גם... לא, זה אפשר, הוא מהמה. יש גם את... העניין הוא שיש לנו גם את מקורות אחרים שמאששים את זה. אתה רואה כתבות של אדם אחר שחי בתוניס. לא, מלבד הבחור. רבנים. אליעזר אשכנזי, והוא גם כן כותב כתבות ברוח הזו. יש פרשת סבנת הקהיל בסימסה ממש הראה באותם שנים, שזה מקורות לגמרי אחרים, יש לנו פסק הלכה בשם זכות יוסף, שנכתב על ידי רבי אהרון אל חדיף מטבריה, אתה קורא את הדברים האלה, אתה רואה דברים תואמים לך, זה מתאים. במצב אחר, תעשה במרוקו, אין מה להשוות, שני מצבים שונים. יעקב ובן צור במאה ה-18 עמד מול נגידים יותר קשים, ולא חד ולא זע, הוא חייב את כולם בדין. שלח את כל המצרים. תקופה היה... תקופה קשה מאוד. אבל זו תקופה אחרת, זו תקופה שיש לו גם את הבן שהוא כבר דמות חלשה, אבל גם את השלטון הצרפתי. אבל שם יש לו את השלטון המרוקאי, מול אסמאעיל. זה משהו אחר לגמרי. כן, שאלה נוספת. יש שאלה לפרופסור וסטרייך. כן. קודם כל, תודה רבה על ההרצאה המאלפת. השאלה היא בקשר לעיבוב. אם הבנתי אותך נכון, אתה אמרת שהלחץ הציבורי גרם לזה ש... יצא להבין. האם הלחץ הציבורי גרם לזה שהמנגנון שהעיבוב בוטל במקומות? לא, סומצמות. הם חוקקו תקנה. הלחץ הציבורי, הרב שאול אבן דנן, הוא מפורס, זה דברים מדהימים. זה קרה גם במקומות אחרים במרוקו? בכל מרוקו. לא, מועצת הרבנות. ברגע שזה בכל מרוקו. מועצת הרבנות. מתי זה בוטל לחלוטין? לא בוטל לחלוטין, זה היה הבדל. בארץ ביטלו את זה לחלוטין. אבל שם אמרו, אישה שלא רוצה, יכולה להתנות. אישה שרוצה, תבוא עליה ברכה. עכשיו, כשזה מומש, זה היה רק משהו סימני, נכון? לא, מומש מומש. היא הפכה להיות... אשתו. אני מכיר מקרה אחד לפחות שזה... לא, זה חליצה. לא, של שהייה של... זה אצל הערבים, זה תשחיש. אצל הערבים לא קיים. מה שאתה אומר, יש מקרים שאי אפשר לבצע חליצה. חרשת וככה, היה סיפור כזה. אז עושים... אז עושים איבום. איבום ואחר כך... נותנים גט מיד.
אבל כאן... זה מפורט או משהו כזה. כן, כן, אבל כאן היבום הוא מוסד, הוא חלק מהמשפחה, מוסד של משפחה הגיים, יש הרבה תשובות, גם מתירים סנקציות כאלה. במקרה אחד של, אני זוכר את המשמה של הגברת ממקנס, היו שלושה אחים. זאת אומרת, אני רוצה את הצעיר, לא את המבוגר. לא את הרב, אבל לפי ההלכה, המבוגר מודד. זאת אומרת, לא, בעניינים כאלה, עניינים של הרב, אני לא יכולה להגיד לך למה אני... וכיוון שהיא מסרבת, מכריזים עליה כמורדת. יש לזה השלכות כלכליות. פרופסור מישל אביטבול. כן. בהמשך להצעה, כמה שאני זוכר, זו אותה מועצת רבנות שהעלתה את גיל הנישואים לנשים, נכון? נכון, כן. לגיל 13? כן, כן. נכון, כן. לגיל 13. וזה גם כן, פחות או יותר, באותו כיוון. נכון, אותו כיוון. מודרניזציה. כן, גם כן. אבל שם נאמר, נקודה מאוד מעניינת, ואני באמת רציתי לדעת עם זה. שם נאמר זה בלחץ השלטונות. השלטונות עליון, כולם לחצו, והחג הזה יקבל. אבל נאמר כאן, פשוט צריך להתייחס גם לשלטון. כי השלטון הוא גם היה גורם בכל הסיפור הזה. תראה, אני באמת, זו שאלה מעניינת, שאני בנושאים האלה, אני חושב שהשלטון לא נכנס, הוא לא נכנס לחגים, אבל... כן. אבל הוא תמיד עמד מאחור, הוא קיבל דיווח. מה שאני התחבטתי, מה שהתחבטתי עם בברית מילה, היה לחץ ציבור של השלטון. אז לא מצאתי... בברית מילה אפשר לראות את הלחץ של השלטון, בצורה שהם, ההחלטות שלהם. מה שמעניין, אני פשוט עסקתי בנושא של בברית מילה, אבל בברית המילה, אתה רואה שבעצם היישום, הם בעצם בוחרים ליישם את הכללים, את השיטה של ההכשרה דרך מוסדות קולוניאליים. נכון. אם זה עוזה מצד אחד שהם עוברים לכל התהליך של, של מניעת זיהומים וכל התחום של ההכשרה הרפואית, ומצד שני כל ההכשרה הדתית עוברת דרך הממסד שנבנה על ידי הקולוניאליזם הצרפתי, שזה בעצם כל בתי הדין הרבנים שלא היו קיימים. זה הכל נכון. הכל בעצם עובר פיקוח. השאלה היא לוחץ. האם השלטון לחץ? אז יש לי לאחרונה... לחץ מתון, לחץ מתון. אז זהו, לאחרונה... ומתוחכם. אז הייתי בספרו של רבי ברוך אברהם טולדן, שעלו לברוך, שהופתעתי לראות באיזה מקרה אחד שהוא מדבר על לחץ של השלטון. זה, אבל ממש ראיתי זה בימים האחרונים, צריך לבדוק את זה. עכשיו, עוד בנושא שלך, עוד בנושא המתיסה. לפי המחקרים של זוהר, הנושא הזה כבר נדון בסוף המאה ה-19 במצרים, עם הרב חזק. וזה לא התגלגל לצפון אפריקה? על כל מקום, בקום הבעיה. אז תראה, זה כאילו... כן, כן, כן. אותו דבר כשהתראה הבעיה עם מרוקו. אבל זה 50 שנה, זה כאן 50 שנה. זה, תראה, זה התחיל בהונגריה. הרב חזן באמת מטפל בזה, אבל לא באותה צורה כמו מרוקו. יש שדה רפואי, יש עם המנגנון, אבל הוא מציין שירי שמיים ימשיכו למצוא פרטים. מה שהמרוקאי עושה. האם זה הגיע לשם או לא, אני באמת התחבטתי בזה, התייעצתי עם הרבה, האם הם הכירו מי שכתב הכי הרבה זרע במפעל, בן דבש, כן? בערוץ, שהוא כתב את הקונגרס הכי גדול בתחילת המאה ה-20, היה גם ישיבה על זה בקרקוב, מועצת רבנים, והוא היה מאוד מעורק. והוא, יש לו באמת את הקונגרס הכי גדול. באמת שאלתי את עצמי אם רבני מרוקו הכירו את הקונגרס או לא. שאלתי את המומחה הגדול לספרות רבנית מרוקאית, הוא אמר לי, הוא חושב שלא. אז אם הוא חושב שלא, הסתפקתי בזה. ניסיתי הרב משש בשלב מסוים. כבר באיזה אמרת אגב ש... שלום לשלום. הוא כבר, אתה מקבל את הרושם שהוא כן יודע על כל הכיוון. כן, אבל זה מוכר. אבל אני, הרושם שלי שבאת כשעבור טוב... שאלה נוספת? כן, בבקשה. בעקבות ההרצאה של מיכל אוחנה, רציתי לשאול, אולי הרב אמר יודע, הגיליונות שמדובר בכל מיני טקסטים של רבנים, כמו הרב יוסף משש, גיליונות הרב חיים בלייך. איפה, איכן הם נמצאים? כן, בבקשה.
הערה לפרופסור אלימלך, אני שמעתי אותך בבר אילן לפני איזה שנתיים, שם אתה העלית על נס את התנהלות בתי הדין הרבניים במרוקו, במיוחד בכל מה שקשור לנושא העקונות, ואתה אמרת, אני זוכר ציטוט, וגם באחד הספרים שלי אני ציטטתי אותך, ואמרת שבתי הדין הרבניים במרוקו הקדימו בדור אחד או שניים את בתי הדין הרבניים פה בארץ. והיום אני... עדיין מקדימים עד היום. בבקשה? עוד לא הגיעו עד היום. אני אומר, מה שהוא אמר, שמעתי אותו. הקדימו, הוא אמר את זה בפני אומר מלא. דור אחד או שניים, אבל עדיין לא הגיעו. הקדימו אליי, הקדימו. יכול להיות. השאלה היא, אם הרבנים במרוקו בארץ לא חוזרים אליי. לא, בכל אופן, היום... היום אתה... עצרו אותה. הדור השני זה אשכנזים. היום אתה ביצעת רגרסיה רצינית. לא יודע, לפחות על דבר כל כך קטן יחסית. כן? אתה אומר שלא הייתה אפשרות לקבל החלטה, אבל נגדו וצמצמו וצמצמו למינימום של... לא, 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 אני תמיד... זה לא היה לפני אף תופעה וגם. דיברתי, זה היה לאיבור, אני פשוט לא זוכר. אז? על עגונות. על עגונות, אני אולי זה הבן שלי. למה לא אתה? אתה, פרופסור, אולי שאתה זוכר את זה. לא, יש לי בן שעושה בעגונות. תראה, אני לא, גם היום בשנה, קודם כל הם הגיעו לתוצאה. הרב שאול לבן דנן, תראה, משפטן רוצה להגיע לתוצאה. במציאות הישראלית, השופט ברק, כולל מהפכה בדיני משפחה, בלי אף אחד. עכשיו, אם הרב שאול לבן דנן צופה, כפי שאני משער, ברגע שהוא יעשה גם תקנה מינימלית, זה מתחיל בתהליך שיגיע לתוצאה שהוא רוצה. לסרן לסרן, זה עדיף לחולל את השינוי, לא בדרך של... חקיקה, וחקיקה זה מהפכני. חקיקה מאוד מפעילה, מאוד מרקילה, בוודאי במשפט דתי. תמיד תמיד מעדיף לעשות את זה בפסיקה שהיא אבולוציונית. אז אם הוא מצליח עם חקיקה מינימלית לתת תקיפה, כפי שבאמת הרב מלכה אמר, שבתי הדין פתאום מתנהגים ונושאי גושים יותר מאשר בחרד הרבה יותר. אני... אז אני לא חוזר בי מדברי הערכה, על העגונות, אני פשוט, אם תהיה יותר ספציפי, אני חקרתי את העיבור, חקרתי את גבילה, עכשיו את הגירושים, אבל אני אשמח מאוד. אני מודה לכולם. שאלה שבעצם צריכה להזין כנס נוסף על כל העניין. האם מה שקרה במרוקו עם מועצת הרבנות הראשית והתקנות הממש השנתיות ובצורה כל כך מסיבית, האם זה היה עניין נס או זה שייך לתהליך היסטורי שמאוד מאוד ספציפי לתקופה מסוימת, גם לכל מה שקרה עם השלטון הצרפתי של וישי, שצרפתים רצו קצת לחפר על החטאים ועל הפשעים וכל מה שעוללו, ואחרי זה כבר כאשר מרוקו קיבלה את העצמאות הכל התבוסס, באו לארץ וחזרנו לא לימי הרמב״ם, אלא הרבה הרבה לפניו. וזו שאלה שצריך להעמיד, שאלה רב דיסציפלינרית, שצריכים לענות לה גם היסטוריונית. יוסף, יוסף, מסורת המרוקאית, פסיקה והכרעה באמצעות תקנות, קיימת מאז גירוש ספרד, דור אחרי דור. כן, אבל לא בצורה שיטתית. בצורה שיטתית, כל בעיה שיש, הם פתרו. לא בצורה שיטתית. אני מבקש לחתום את המושב, אפשר להמשיך לשוחח. בעוד כמה דקות יביאו לכאן קריחים.